עוד תשובה, תראה את ההתחלה, השורה הראשונה. מצוות עושה אחת. כל מצוות שבתורה? לא, לפני זה, השורה הראשונה. מצוות עושה אחת. מצוות עושה אחת, והוא? שישוב. לא, אוקיי, ישוב החותם בכותו לפני השם והתוודה. רמב"ם משמע שיש מצווה אחת. הוא לא מחלק את זה לשתיים, השאלה מה עיקר המצווה, הבידוי או התשובה? כן. זה השאלה, פה כתוב ישוב החוטא, המצוות הזה שישוב החוטא והתבדל. תקרא את הלשון שלו בהלכה, אז תראה שזה צריך יותר הסבר. בגמרא כתוב, מי שיוצא להרוג, להרג, או מי שעומד למות, מה אומרים לו? תתבדל, לא אומרים לו שתעשה תשובה, אומרים לו תתבדל. למה? כי תשובה ובידוי זה לכאורה דבר אחד. אתה מסתכל. כל מצוות שבתורה. כל מצוות שבתורה. בין עושה, בין לא. יש קצת מפריע לי קצת המילה בתורה. ומה עם דרבנן? בסדר, דרבנן גם צריכים לעשות תשובה. אבל מה רמב"ם אומר על כל מצווה שבתורה? קצת בעייתי בשבילי. כי דרבנן גם צריך לעשות תשובה, לא רק על דאורייתא. אין דרוש? לא, הכוונה ככה. המצווה דאורייתא זה על עבירה דאורייתא. אבל לכאורה, זו השאלה, יצא כאן שאם אדם עושה עבירה דרבנו, אז התשובה היא דרבנו, ולא דורייתא. לכאורה, חיוב התשובה היא גם יכולה להיות דורייתא. אז אני מתלבט, אם אדם עבר עבירה דרבנו, מצד מה הוא חייב לעשות תשובה? מצד דרבנו או מצד דורייתא? כנראה שהרמב"ם למד שרק על מצד דורייתא יש חיוב דורייתא. אז מצד דרבנו יש רק חיוב דרבנו. זה שאלה מעניינת, רק עכשיו אני חושב על זה, אני לא חשבתי על זה אף פעם, שאלה כאן, אם מצווה דאורייתא בנן, יש חיוב תשובה דאורייתא. אני הבנתי שיש חיוב תשובה דאורייתא דרבנן גם, כי זה אחרי שזה נהיה חטא, אז הלשון של הרמב״ם לא ממש מכה. זה צריך חידוש מהרמב״ם, שמצווה דאורייתא נהיה רק חיוב תשובה מדרבנן אולי. טוב, זה מה שיצא לנו הרגע, החידוש. יכול להיות שזה נכון. צריך להם בזה עוד. טוב. בין עשה... כי הוא מדגיש רק כל אדם דאורייתא, עשה ולא תעשה. או שאפשר להגיש בתורה, הכוונה זה בצורה כללית, תורה שבעל פה זה גם תורה, ודרבנן זה חלק מתורה שבעל פה. אז לא דווקא תורה, המילה תורה יכול להיות שכולל את זה, אני לא יודע, אולי אם הרמב"ם קורא את המילה תורה, שהכל זה תורה, ודרבנן זה גם תורה. אפשר כך להגיד שאני לא צודק, שתורה הרמב"ם קורא באופן כללי. בין יסוד דאורייתא, בין יסוד דרבנן זה תורה. אפשר כך להגיד. בסדר, נמשיך. אם עבר אדם על אחת מהם, בין בזדון, בין בשקקה, כשיעשה תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות. שים לב למילים, איפה הרמב"ם שם את המילה חייב? אובליגיישן, איפה? על המילה בידוי, לא על המילה שלו. הוא לא כותב את ה... לא תסתכל טוב את המילים. איפה אומר? חייב, המילה חייב. כן. על איפה שם את המילה חייב? לא כותב על התשובה. כשעשה תשובה, חייב להתוודות. מה שמע ממנו? שהמצווה זה הבידוי ולא התשובה. בידוי מצווה. הבידוי זה המצווה ולא התשובה. בהמשך אני אסביר לך מה זה בידוי.
כי בוידוי יש שלוש פירושים. וידוי זה לבקש סליחה. כן. בבקשה זה סליחה. וידוי זה הרמב״ם אומר, חיזוק התשובה בפה, לחזק את המילים. עוד פירוש יש וידוי זה בלשון ודאי. מה הראשון? לבקש, to ask for גיבי. לבקש, כן. השני? השני זה לחזק את התשובה. והשלישי? השלישי זה ודאות, לדעת שאדם חצי, שהחץ הוא החיות שלנו. אבל מה זה לא בראשון? בהתחלה? לא, לא בראשון, בגלל שאני אחרי, תלוי איך לפרש את הבידוי. כי אחרים אומרים שזה תשובה, זה כלא בידוי. להכיר את החץ זה לא שכן לבידוי, זה כאילו, אני מדבר למה ביום כיפור כל היום אנחנו עושים את החץ שחתנו, ובראשון לא עושים את זה. כי היסוד הראשוני קודם זה לדעת שאדם חטא. אדם מתחמק, הרבה פעמים הוא לא מקבל את האחריות מספיק על עצמו. זה הסיפור עם רב לזר בן דודאיה, אתה מכיר את הסיפור? רב לזר בן דודאיה. לא מכיר. זה סיפור יפה, אם כדאי שנראה אותו בפנים אולי, בהזדמנות טוב. הרב לזר בן דודאיה היה בעל תשובה, שהיה חוטא גדול, ונהיה רבי גדול. ונהיה רב גדול, פתאום. הוא מת, לא, הוא עשה תשובה ומת. ובכל זאת הוא נקרא רב, רבי, שלנו. למה? הוא גילה לנו את הסוד של תשובה. הוא נקרא רבי, וזה הפשט שאני מסביר את הגמרא שם. הוא ביקש קודם שמיים וארץ בקשו לרחמים. מראה ומאוד בקשו לרחמים. זאת אומרת, לפי איך שאני מסביר, הוא קודם כל האשים את כל העולם. בהתחלה את החינוך של ההורים, אחר כך את החברה, אחר כך את התקשורת, בסוף את המזל שלו. על הכל אמרו לו, זה לא תשובה. אז הוא אמר, הכל תלוי בי, אז עושה תשובה אמיתית. אני אומר שבידוי זה מלשון ודאות גם כן. אף פי שזה לא בדיוק ככה מבחינה דקדוקית, אבל אני סבור שהבידוי זה גם כן, לכן אני רואה את זה ביום כיפור כל היום, אשמנו, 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 לא להתחמק מהחיות. אז תראה, הרמב״ם לא אומר חייב לשוב בתשובה, הרמב״ם לא חייב להתוודות. זה מה שלשון של הרמב״ם, לעניות דעתי צריך לדייק את זה. הרמב״ם לא אומר חייב לעשות תשובה, אבל כשהוא עושה תשובה, אז הוא חייב להתוודות, כי זה הבידוי, זה התשובה האמיתית הבידוי. אבל התשובה לבד זה עוד לא, זה עוד לא מספיק. זה עוד לא החיוב. החיוב נהיה עם הבידוי, כי זה המצווה. התשובה זה מכשיר למצווה, אבל לא המצווה עצמה. כי הבידוי זה השלמת התשובה. אני אגיד לך למה, תסתכל פרק ב', תסתכל מה שאני אומר, אז תראה פרק ב'. תראה את העמד פרק ב'. פרק ב'. הנה? פרק ב'. שעיר? לא סעיף ב', פרק ב', צ'פטר. תסתכל בית. אי? בית, בית. איזו? בית, בית. לא, לא. תשובה גמונה. לא, לא, בית, בית. לא, לא. תסתכל פגור. אין. כאן. כאן. תסתכל. אוריה. כאן. ומה היא? מה היא התשובה? הוא שיעזור. חותך איתו. החותך. יסירו ממחשבתו. ויגמור בליבו שלא יעשה עוד שנאמר יעזוב רשע דרכו. זה קבלה לעתיד. וכן הלאה הלאה יתנחם על שעבר שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי. רגרט אני עכשיו הלאה ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם שנאמר ולא נאמר עוד לא נאמר עוד אלוקינו
למעשה ידינו. אתם תראו את השורה האחרונה, זה הכי רשוב, וצריך? וצריך להתבדות. לסלטר. ולומר עניינות אלו שגמר בליבו. שגמר בליבו. הוא אומר, לא, הוא נקרא נכורה, שהרמב"ם לומד שהווידוי הוא גם השלמת התשובה. צריך להגיד בפה, את מה שהוא חשב בלב צריך להגיד בפה גם. אז זה וידוי. אז הווידוי לכאורה הזאת זה השלמת התשובה. כמו שתפילה לא מספיק, אף על פי שתשובה זה עבודת הלב. תשובה נקראת עבודת הלב. הוא בכל זאת, אם הוא לא אמר בפה, לא יצא. גם תשובה זה ככה, לא. אומנם בתשובה זה מועיל, הגמרא אומרת שעירר תשובה בליבו, מדייק הכי נראה, אבל מיוחס חינוך כתוב, עירר תשובה בליבו, משמע שזה מספיק, עירר תשובה בליבו. יקרא בת תשובה, אפילו לא עשה בפה. אבל הרמב״ם אומר, הבידוי העיקרי זה לא, תחזק את התשובה שבלב. תורת תקרא. כל מצוות הזה יגיעו, זה עושה בן אדם ויגיעו. חייב להתוודות לפני הקל ברוך הוא, שאמר איש או אישה כי יעשו. הרמב״ם מדגיש לפני האלוקים ולא לפני בני אדם. זה נגד הנצרות, אם אתה מכיר את התחושה של הנצרות, אני זוכר מפרדות, אתה כל מה אומר. ישר לקר. וידוי זה, סרט הסרט, לכן אני מדגיש, והוידוי זה מסרט הזה, הוא לא אומר על התשובה. כיצד המתוודים מתוודים אומר אנא השם חטאתי עביתי שתי לפניך ועשיתי כך וכך והרי הרמב"ם פוסק שזה מזכיר את החטא עצמו לא באופן כללי אז צריך להדגיש עשיתי כך וכך לפרט את החטא יש מחלוקת בגמרא אם לפרט את החטא או לא אם לעשות תשובה בפרקטלי או דווקא תדית אז מה רמב"ם אומר? עשיתי כך וכך, תדית אז הרי ניחמתי ובושתי במעשה העולם אין לי חוזר לדבר זה לדבר זה לדבר זה וזה יקרא שם ידוי הרמב"ם אומר, הוא לא מזכיר את הבקשה המחילה. לא מבקש. אבל פה יש לי בעיה קשה. המילה אנא השם. אנא, אתה יודע מה זה אנא? אנא, נא, אנא. אנא, לא, לא זאת בקשה. בקשה. אז מה זה כאן הבקשה? אם אני אומר בקשת המחילה, זה מובן, אבל הרמב"ם לא אומר בקשת המחילה בכלל, אני מזכיר את זה. אז מה זה אנא? לפי הרמב"ם אני התקשיתי, מה זה אנא? אני מבקש לך, מה אני מבקש לך? שתדע שפתעתי. לא יודע. אולי גם הרמב"ם אומר שזה יהיה בסופו של דבר כאילו אני מבקש מחילה, אבל חסר ברמב"ם הזה. הראשונים אחרים אומרים שזה צריך לבקש מחילה. זה חלק מהתשובה לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא. הרמב"ם לא מזכיר את זה בכלל. כל פנים לא פעם, אני לא זוכר איך הוא מזכיר את זה, כן? אבל יש לי שלא מזכיר שיצא לבקש בבקש המקדש ברוך הוא סלח לי. סלח, לנו בכלל, לנו כפר לנו, אנחנו אומרים כל הזמן. אני לא מצאתי את זה ברמב"ם. לא יודע למה. אתה זוכר ביום כיפור שרים, סלח, לנו בכלל, לנו כפר לנו, כן? כמו שאנחנו מבקשים, סלח לנו. זה נקרא לבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. אני לא מוצא את זה פה ברמב"ם. אולי מתוך כדי לימוד נמצא באיזה מקום יותר... זאת אומרת, בצורה שהתחילת, כשאני זוכר את הרמב"ם, זה לא מופיע. שזה צריך לבקש גם סליחה.
זה חלק מהתשובה. לא, ש... משה רבינו ביקש סליחה בשביל עם ישראל. גם כן, הכהן הגדול ביום כיפור מבקש. אבל שזה חלק מהתשובה, לא מצאתי פעם. זה רק נמצא ברבינו חפץ, בגאונים שם. הם אומרים שהבידוי זה בקשה לבקש. לכן המילה אנא מובן מאוד מה שהם אומרים. אנא. יש כאן בקשה. וזהו עיקרו של ביטוי. כל המרבה להתרדות ומעריך בענב בעניין זה, הרי זה משובח. הביטוי לפי הרם זה התשובה. וכן בעלי חטאות, חטאות והאשמות. מה זה? בעת שמביאים קורבנותיהן על ששיגעתם או על זדונן. אין נתכפר להן בקורבנן. הקורבן לבד לא מספיק. עד שיעשו תשובה. והתוודו. הרב אומר, עד שעשו תשובה והתוודו וידוי דברים, והרב ממש מה שזה... זה קצת בעיה עם הגמרא, שהגמרא אומרת, יראה לתשובה בלבו, נקרא צדיק גמור, אפילו בלי דבר. צריכים להבין את הרמב"ם, למה הרמב"ם אומר פה שבוידוי, בלי הוידוי אין כפרה מספיק. בעיניי זה חידוש, כי לא זוכר, כתוב את המצווה, והתוודו על חטאתם, אבל לא זוכר שכתוב, שבלי זה זה לא נקרא כפרה, כי אדם עשה תשובה בלב, ולא בפה. זה חידוש אצלי, הרמב"ם הזה. ראית מה שהרמב"ם אומר, עד שיעשו תשובה והתוודו דברים. התוודה שחוטא עליה, משמע שזה מעכב את הכפרה, ולמה? עשה תשובה בלב, לכאורה זה מספיק, ככה אני הייתי לומד. שמספיק את תשובה בלב, הרמב"ם אומר ככה. הלאה, כן. ראיתי? אוריה. שלום משה, זה המשרד של הישיבה? כן, שם, בפנים. ויתוודו ווידוי דברים שנאמר בהתוודה אשר חטא עליה. וכן כל מחייבי מיתות בית דין ומחייבי מלכות אין מתכפר להן במיתתן או בלקיותן. במכות שמקבלים בלקיותן. עד שיעשו תשובה ויתוודו. וכן החובל בחברו וחמזיק ממונו אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו. אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם שנאמר מכל חטאות האדם.
הגידוי נאמר כל אחד את הדבר. אם מחר יהיה פה סיפה, ומישהו יקבל לו משהו, זה בסוף. ג' ג' לא ב' סעיר המשתלח יש שני כסים, שני איזים שהוא כפרה על כל ישראל כהן גדול מתוודה עליו על לשון כל ישראל שנאמר והתוודה עליו את כל עוונות בני ישראל שעיר המשתלח משתלח שלכם תלה זה זה זה, כן. משתלח. מחבר על כל עבירות שבתורה הקלות והחמורות. בין שעבר בביזדון, בין שעובר בשקגה. בין שעבר בביזדון. אין את זה, כל החטאים הוא יסר ושתלח לבטוח. בין שחודה לו, בין שלא תחתיה, לא הכל מתחפר בשעיר המשתלח, והוא שעשה תשובה. אבל אם לא עשה תשובה, אין השעיר מחבר לו אלא על הקלות. מה קורה? חלש, אין בתוריה כבר. תביא את ה... לא, תביא את השמרה. תביא את זה. ומה הן הקלות ומה הן החמורות. החמורות הן שחייבים עליהם מיתת בית דין או קראת. בשבועה שווה שקר. אף על פי שאין בהן קראת, הרי הן מן החמורות. מן החמורות. אז זה כתוב בינקש, הקדוש ברוך הוא בגלל כמו שמיים. לכן המשתדל בלי שווה, לא מעבר לשווה שלה. בצבא הם נשבעים, אבל החרדים, במקום לשווה, הם עושים עצרה, דלגריישן, ביתו. הלאה. גימל, ושאר מצוות לא תעשה, ומצוות עשה שאין בהם קראת הם הקלות. ג' בזמן הזה שאין בית המקדש קיים ואין לנו מזבח כפרה, אין שם אלא תשובה. התשובה מכפרת על כל העבירות, אפילו רשע כל ימיו ועשה תשובה, באחרונה אין מזכירים לו שום דבר מרשעו, שנאמר רשות הרשע לא יחשב בה ביום שובו מרשעו.
בעצמו של יום הכיפורים מחפר לשבים שנאמר כי ביום הזה יחבר עליכם. יחפר עליכם. אף על פי שהתשובה מחפרת על הכל לעצמו של יום הכיפורים מחפר. גם יום הכיפור בעצם מחפר. מה זה? יש... עבירות? אנחנו צריכים להבין טוב את הנושא הזה. יש תשובה ויש כפרה. טולמנט. יש ריפיט, לתקן את הדברים, תשובה, ויש טולמנט. טולמנט זה כפרה יותר. זה צריך להבין בדיוק מה זה כפרה. כפרה זה אחרי מחיקת ההשפעת החטא. תשובה זה החיוב לטובי זה סדין, זה תלוי מצדנו, הכפרה יותר תלוי בקדוש ברוך הוא. למחוק את ההשפעה של החטא, זה כפרה. התשובה זה מה שאדם מתחרט לקבל עליו לעתיד. כפרה זה יותר למחוק את הרושם של החטא. לכן יש עניין של תניות, לכן יש כל מיני דברים למחוק את הרושם של החטא. זה כפרה כנראה. כפרה זה לא תשובה, זה בא בעיקר מהקדוש ברוך הוא. כי במיוחד אם אנחנו רואים ייסורים, ייסורים זה לא אדם לוקח על עצמו, מה שקדוש ברוך הוא מביא לו. ‫הסורים שאדם לוקח לעצמו, ‫זה המקובלים דיברו על זה בעיקר. ‫עצמות, אם אתה מכיר את הגלגול יש קרח. ‫קלקול? שם? ‫להתפשט הרום ולהיכנס לתוך הקרח. ‫קרח. ‫קרח? ‫אייס. ‫-כן. ‫זה very cold, להיכנס הרום, ‫נקד, נמצא את זה. ‫סאפרי. עושים ככה היום? יש עוד שעושים את זה. שמעתי שיש, אני לא ראיתי אותם, אבל כך שמעתי שיש. אומרים שהבעל שם טוב, הוא אומר שהוא בא לעולם לבטל את זה. היום אנחנו, למה אם תחייב אנשים בצורה כזו של תשובה, אנשים לעשות תשובה בכלל. זה לא עיקר הדין, זה רק תוספת. צריך לזכור את להבדיל תמיד בין תוספת לבין העיקר. יש עבירות שהן מתכפרים ללשעתן ויש עבירות שאין מתכפרים אלא לאחר זמן כיצר עבר אדם על מצוות עשה שאין בה כרת ועושה תשובה, אינו זו זז? רק שבחיים לא. אם הוא עושה רק עבירה פסיבית. ובאלו נאמר, שובו בנים, שובבים, הרפא, הרפא, הרפא. אני ארפא אותך. עבר על מצוות לא תעשה שאין בה כרת, ולא מיתות פיתין ועשה תשובה. תשובה התולה ויום הכיפורים מחפר, ובאילו נאמר כי ביום הזה יחפר עליכם.
עבר על כריתות ומיתות ביתין ועשה תשובה. תשובה ביום הכיפורים, התולין ויסורים הבאים עליו. הבניין נותן את המשל כמו לנדורים. קיבוץ. מחפש רק במים, יוצא כזה אגלי רק. אבל זה אותי נעד כמה עוד, כן? מחפש בסבון זה גם לא מספיק. יש כימיקלים מיוחדים. כך אומר בתשובה, יש דרגות דרגות. אז התורה נתנה לנו כללים, תשובה, כיפור, איסורים ומוות. אלה סוגי הדרגות של תשובה שמחפרים, זה לא תשובה, זה כפרה יותר נכון. אני רוצה שתזכור מה שאני אומר, יש את זה בתשובה לכפרה, כי איסורים זה לא אני עושה. איסורים זה הקדוש ברוך הוא עושה. בכל זאת זה קורא לזה כפרה, אז רואים שהכפרה זה כבר לא תלוי בעשיית התשובה, אז כפרה זה מתנה משמיים כבר. אדם מקבל ייסורים, אז זה מתנה משמיים שלא יצטרך לגבול יותר. פה יש בעיה ברמב״ם. הרמב״ם אומר, נביא את הגמרא כפשוטה, יש טוענים טענה גדולה מאוד, כתוב, אומרים ככה, כל הלבוס, הדרגות האלה, זה בתשובה מהירה, כל הדרגות, יום כיפור, יסורים, פיתה, זה בתשובה מהירה, תשובה מהווה שהעבירה נהיה מצווה, אז זה לא צריך את כל זה. הרמב״ם לא אומר ככה, הרמב״ם אומר, תסתכל, אין באים אליו פה הגמרא שיהיו עליו יסורים. ובאלו נאמר, ופקדתי בשבט פשם ובנגים עונש. אז אם אנחנו אומרים שהתשובה מהעבר לא צריך את זה, אבל אני לא מביא את זה. משמע מהרמב״ם שהוא לא מפרט. אפילו בתשובה מהעבר, אומר, לא מתחפר עד איסורים. זה קצת פשוט, זה קצת בעיה. כתוב בחסד באמת, יכופר עוון. יש לנו מכאן ראייה שזה לא נכון. אם אדם עושה חסד, יכול לתקן את החטא. עוד לפני תשובה. ולעולם אין מתכפר, לא כפר. למה אומר לעולם? הם אומרים לא ככה, הם אומרים, חסד וחסד באמת יכופר עוון, אז אם אדם עושה חסד, הוא יכול להביא את הייסורים. פרה גמורה, עד שיבוא שעליו ייסורים, ובאלו נאמר, ופקדתי בשבט, ושעם ובנגעים עונש. ומה כתוב? במה דברים אמורים בשלו? פקדתי בשבט פשעם ונגעים עונם. זאת אומרת שהקדמים יכולים יעניש את האחותה. אז בלי עונש אין. בפרה גמורה אין, לפי הרמב״ם. הרמב״ם לא אומר, לא בתשובה מהבא. אני גם לא מבין שבחסד באמת יכופר עוון. הם אמרו שבחסד באמת, אפילו לחטאים שאין להם כפרה, אבל אם הוא עושה חסד, זה נוחק כזה. הלאה. במה דברים אמורים? ושלא הלל את השם. בשעה שעבר עבר המחלל את השם אף על פי שעשה תשובה והגיע יום הכיפורים והוא אומר בתשובתו ובאו עליו ייסורים אינו מתכפר לא כפרה גמורה.
עד שימות. שימות. אז תסתכל ברבי אני יודע, רבי אני לא אומר ככה. מי? רבי אני יודע. רבי אני אומר שיש כפרה, כן. נעשה קידוש השם. קידוש רבי אני יודע, אמנם מסתבר, אבל זה קידוש. פה בשער הערבי אומר חילוקי הכפרה. הסוכן אומר פה אומר תסתכל תקרא פה יש שבון והרי אולי תגע גם לחלק כאן זה ארוך קצת תקרא עד כאן עד כאן רק אחר כך תקרא את ה' מההתחלה? רק את ההתחלה ואחר כך תעבור ל-ה' ויש אבון אשר לא תנקה הנפש ממנו ובלתי טהורה היא בעינך רצויה עד אשר המוות יפריד בינך ובין הגוף אשר אתה בו כמו שיש חולי שלא ינקה הגוף ממנו כל הימים והוא אבון חילול השם שנאמר והנה ששון ושמחה הרוג בקר ושחוט צון כי לא היו משכיחים על דברי הנביאים ולא חרדים עליהם אבל היו קובעים בגלוי והגהל חברים במיני שמחה ונאמר על זה אם יחופר האבון הזה לכם עד תמותון ונאמר ויהיו מליבים במלאכי האלוהים ובוזים דבריו ומתעתים בנביאיו עד העלות חמת השם בעמו עד לאין מרפא זה שומר? עוד פה ההמשך, תראה, היי. הגענו פה. כן, אבל תסתכל הלאה. היי. וגם לחולי הזה... זה, את השורה הזו זה עיקר. מה? זה השורה העיקר שרציתי שתראה. אף על פי שאין לו מרפא על דרך שאר האבונות ימצא לו מרפא אם יעזרנו השם יתברך. לקדש תורתו נגד בני אדם ולהודיע לבני האדם גבורת השם וכבוד הדר מלכותו. אז הוא אומר שיש תיקון, אם עושים הפוך. כנגד חילו השם ועושים קידוש השם, אז זה מחפר. זה שיטת רבני יונה. אדם חטא בחילו השם יכול לתקן זה על ידי קידוש השם. אני דוגמה. הגוף של בן אדם, אם הוא חלה באיזה דבר, הוא צריך לתת לו כנגד. אני לא יודע, היום, להופעה שלנו זה לא בדיוק ככה. היום... הלאה. בשר אבנון ברוב גודל כישרון המעשה שהוא בהפך מן המעשה אשר נועל ואשר חתם בו כמאמר חרפים על חולי הגוף כי ירפא בהפקו והעלה ארוחתו בתמורתו ואמר שלמה המלך עליו השלום בחסד ואמת יחובר אבון ובארנוחו בשער הראשון מן התשובה. היית משום את זה, זה משום אותה, זאת אומרת, שלושה תגעת, וזהו. הרמב"ם לא מזכיר את זה בכלל. בעניין ללמד שאפשר לעשות תשובת המשקל. ברוקח גם יש דבר כזה, תשובת המשקל. וברוקח יש את המושג הזה, תשובת המשקל. הוא אומר שהצומות, זה כנגד הענה שאני אינה מאחרת, אז צריך לעצום כדי שיתקן את ה...